אני הרבה חיה רואן בקר, אני רבה קונסרבטיבית, אני בת לאבא אורתודוקס ואמא רפורמית, ואחד מזיכרונות הילדות החשובים לי והקרובים לליבי הוא שבשלוש הרגלים, בסוכות ובפסח בחול המועד, בשבועות תמיד באסרו חג, אבא שלי היה מביא אותי לירושלים. גדלתי ברעננה, נסענו באוטובוס, היינו נוסעים ככה בעליות לירושלים, היינו יורדים בתחנה המרכזית, כי היה חשוב לאבא שלי לעלות לרגל, ממש ללכת לכותל. היינו הולכים לכותל והיינו מתפללים ביחד בכותל, אבא שלי ואני. כשבגרתי הבנתי שליהודייה כמוני לא נכון להתפלל בצורה כזאת. הבנתי שלבנות שלי אני לא אוכל לחגוג בת מצווה במקום הזה, וכל כך שמחתי שהתנועה המסורתית התחילה בינתיים לנהל את האזור בקשת רובינסון, שהפך אחר כך במתווה הכותל, בתחילת מתווה הכותל, לרחבה מסודרת שאפשר בה לגשת ולהתפלל, וככה המצב עכשיו. ובאמת אפשר להתפלל ביחד גברים ונשים. זה קצת, אני פשוט אומרת את זה כי זה נשמע כאילו שלא כולם מודעים לזה, שיש רחבה מופרדת ואף אחד לא מנסה לסגור אותה, ויש רחבה משותפת שבה נשים וגברים יכולים להתפלל ביחד, שבה אני חגגתי בת מצווה לשלוש הבנות שלי, שאחת עכשיו בוגרת ברדלס, מטיילת בחול, השנייה עכשיו בקורס קצינים בקרקל. אני חגגתי בר מצווה לבן שלי שם, אפשר לראות את המדבקה מהבר מצווה, ואני פשוט עצובה, כי אפשר להגיד טיעונים עד מחרתיים, ואנחנו אומרים ואמרנו ונגיד כנראה כמה מספרים יש לי וכמה מספרים יש לך, וכמה אצלי באים וכמה אצלך באים, ומה הוגן ומה לא הוגן. בסוף זאת השאלה, האם אנחנו רוצים לחבר אנשים במקום הזה ליהדות שלהם, לחיים יהודיים, למשפחה היהודית שלהם, או האם אנחנו רוצים להפריד. ואני רוצה להגיד לכם, חברי הכנסת היקרים, באמת זו פעם ראשונה שלי במעמד כזה, ואני רוצה להתרגש מהמעמד הזה, ואני מתרגשת מהמעמד הזה, כי אני רוצה לחשוב ולחלום ולבקש ולהתחנן שאתם במעמד הזה יודעים שאתם לא מנהיגים סקטוריאליים, אתם מנהיגים של העם היהודי. אתם פשוט מנהיגים של העם היהודי, וזכיתם בזה וקיבלתם בזה אחריות ומנדט אדירים לשמור על העם היהודי ולבנות את מדינת ישראל כמדינת העם היהודי. והחוק הזה הוא חוק סקטוריאלי. אני חושבת שבלב שלכם אתם יודעים את זה, ואני חושבת שאם תיקחו את האחריות של המנהיגות שניתנה לכם על ידי עם ישראל, אתם לא תרשו לעצמכם לחוקק חוק שהוא חוק של פילוג וחורבן. אני אגיד משפט אחד אחרון, מעבר לרחבה המקסימה שיש לנו, שאנחנו מתפללים בה ביחד, מעבר לרחבה הזאת ניבטות אבנים גדולות, עצומות, שהופלו על ידי הרומאים, לא, אני לא מדברת על האבנים הללו, אני מדברת על אבנים עצומות שנמצאות שם, שהופלו על ידי הרומאים כשהם החריבו את בית המקדש בשנת 70 לספירה. האבנים האלה נפלו על הרחוב, על הריצוף, ושברו את הריצוף, וזה מראה שכשיודעים על מה מתבוננים הוא מראה די מזעזע. זה רגע של חורבן שקפה בזמן, וכשאנחנו הולכים לכותל ראוי לנו, כדאי לנו שנסתכל על האזור הזה ונזכור מה יכול לקרות בסרט הזה שאנחנו נכנסים אליו שוב. תודה.